שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נראה שאכן הפרוס של קבוצה הוא תת מרחב וקטורי ועוד כמה תכונות של הפרוס. בואו נצא לדרך. אז קודם כל בואו נזכר. יש לי מרחב וקטורי מעל F, יש לי S, קבוצה של K וקטורים, W, צירוף ליניארי, אם אפשר לכתוב אותו באמצעות אלפא 1 V1 ועוד ועוד אלפא K VK, כשהאלפות הם סקלרים בשדה. וגם ראינו מה זה פרוס. בואו נזכר. אם יש לי מרחב וקטורי ויש לי שוב קבוצה של K וקטורים, הפעם אני לוקחת את כל הצירופים הליניאריים שאני יכולה לקבל עם הוקטורים ב-S. כלומר, אני עוברת על כל הסקלרים האפשריים בשדה ולוקחת את כל הוקטורים מהצורה. אלפא 1 V1 ועוד אלפא 2 V2 ועוד ועוד אלפא K VK. לזה קראנו הפרוס. לקחתי קבוצה של K וקטורים ובאמצעותם אני פורסת, אני מייצרת אינסוף וקטורים אחרים. כמובן, אינסוף וקטורים כשהשדה שלי הוא אינסופי. הקבוצה S, V1 עד VK, קראנו לה קבוצה פורסת. במילים אחרות, קבוצה יוצרת של הספל. עכשיו אנחנו רוצים לומר שהקבוצה הזו שקיבלנו היא אכן תת מרחב וקטורי של V. אז בואו ננסח את המשפט. יש לי V מרחב וקטורי מעל F ויש לי S קבוצה של K וקטורים ב-V. אזי, שימו לב. ספן S, כלומר הספן של V1 עד VK, הוא תת מרחב של V. הנה המשפט שאומר שהוא אכן תת מרחב, אבל רגע. המכיל את S, כלומר זה תת מרחב שאני כבר יודעת בוודאות ש-S יושבת בתוכו, וכן הוא תת המרחב המינימלי, כלומר הקטן ביותר, המכיל את S. מה זה אומר מינימלי או קטן ביותר? הנה המשמעות. המשפט אומר את שלושת הדברים הבאים. בואו נסמן אותם כ-1, 2, 3, כי אנחנו נרצה להוכיח. קודם כל שזה אכן תת מרחב, ש-S מוכלת בספן S, והנה מה המשמעות של מינימליות. אם W הוא תת מרחב של V המכיל את S, אז W מכיל את הספן של S. שוב, ספן S הוא תת מרחב שמכיל את S. אם W הוא גם תת מרחב שמכיל את S, הוא חייב להכיל גם את הספן של S. ולכן ספן S הוא הכי קטן. כי כל תת מרחב שמכיל את S, מכיל גם את הספן. ולכן הוא הכי קטן. הכי קטן במובן של הכלה, לא במובן של כמות וקטורים בקבוצה. בואו נראה בציור איך זה אמור להיראות כל יחסי ההכלה בין הקבוצות השונות. הנה V, אם אתם זוכרים, אנחנו סימנו מרחבים וקטוריים בתור עננים. אז הנה הענן שמייצג לי את המרחב V. בתוכו יושבת קבוצה S. שימו לב, זו קבוצה, זה לא ענן. S היא קבוצה עם K וקטורים. זה לא תת מרחב. והנה הספן של S. אנחנו נוכיח עכשיו במשפט, בסעיף 2, שהספן של S הוא מרחב, לכן ציירנו, בסעיף 1 נראה שזה מרחב, לכן זה ענן. והוא מכיל את S, לכן S יושבת בתוך ספן S. עכשיו תסתכלו על הענן האדום הזה U. האם יכול להיות ש-U יהיה תת מרחב? אז התשובה היא לא. U הוא לא תת מרחב, בוודאות. למה? כי הוא מכיל את S, אבל הוא לא מכיל את הספן של S. אין לו סיכוי להיות תת מרחב. ביי. רגע. ומה עם הקבוצה הבאה? W? בואו נראה. W מכילה את S ומכילה את הספן של S. האם היא תת מרחב? נו טוב, את זה צריך לבדוק, אבל לפחות יש לה סיכוי. אם היא מכילה את S ואת הספן שלה, יש לה סיכוי להיות תת מרחב. אבל היא לא בהכרח תת מרחב. יכול להיות, אבל לא בהכרח. כדי להיות תת מרחב, אנחנו נצטרך להוכיח את א', ב' וג'. אז עבור W שווה לנסות. עבור ה-U שציירנו קודם, אין טעם אפילו לנסות.
זה יחסי ההכלה שאנחנו רואים בציור. עכשיו ניגש להוכחת המשפט. אז הסעיף הראשון אומר שספן S הוא תת מרחב של V. ואם אנחנו רוצים להוכיח את זה, כמובן צריך להוכיח את התכונות א' ג' שהכדור קודם הזכיר לנו. אז א' אומר שספן S לא קבוצה ריקה. למה לא קבוצה ריקה? כבר ראינו בשיעור קודם שווקטור האפס תמיד יימצא שם. את וקטור האפס תמיד אני אוכל לכתוב כ-0 v1 ועוד 0 v2 ועוד 0 vk, לא משנה מי הם v1 עד vk. כשכופלים אותם ב-0 ומחברים, מה מקבלים בסוף? את וקטור האפס. ולכן 0 בוודאות שייך לספן S. הקבוצה לא ריקה. עכשיו ניקח שני וקטורים U ו-W שיושבים בספן S, ומה נרצה להוכיח? סגירות לחיבור. כלומר, נרצה להוכיח ש-U ועוד W גם שייך לספן S. לקחתי שניים, חיברתי, נשארתי בקבוצה. טוב, בואו נעשה את זה. U ו-W נמצאים בספן S, ולכן מה אני יודעת עליהם? שהם צירופים ליניאריים של V1 עד VK. כלומר, אפשר לכתוב את U כאלפא 1 V1 ועוד אלפא 2 V2 ועוד אלפא K VK, וגם את W אפשר לכתוב עם סקלרים משלו, בטא 1 V1 ועוד בטא K VK. וכמובן שכל הסקלרים אלפא J ובטא J נמצאים בשדה F. עכשיו צריך לבדוק את הסכום. אוקיי, בואו נחבר. U ועוד W שווה, אני מציבה מפה את U ומפה את W, וקיבלתי שזה אלפא 1 V1 ועוד אלפא K VK, ועוד בטא 1 V1 ועוד בטא K VK. עכשיו נשתמש בתכונות של מרחב וקטורי. גם יש חוק החילוף, מותר לי לכתוב את סדר הוקטורים איך שאני רוצה, וגם אפשר להוציא וקטור מחוץ לסוגריים. לכן נכתוב את אלפא 1 V1 ליד בטא 1 V1 ונוציא V1 החוצה. כנ"ל עם V2 וכן הלאה, ומה אנחנו מקבלים? נקבל אלפא 1 ועוד בטא 1 עם V1, ועוד אלפא K ועוד בטא K עם VK. רגע, אז קיבלנו וקטור בספן. למה? כי קיבלתי ש-U ועוד W הוא סקלר כפול V1 ועוד סקלר כפול VK. כלומר, קיבלנו צירוף ליניארי חדש של V1 עד VK, ולכן גם הוא יושב בתוך הספן, כי אנחנו לקחנו את כל הצירופים. ועכשיו ג' כפל בסקלר, ניקח איזשהו סקלר דלטה ב-F, ונבדוק האם דלטה U גם נמצא בספן. כלומר, האם גם דלטה U יהיה צירוף ליניארי של V1 עד VK. בואו נחשב מה זה דלטה U. דלטה U שווה, נציב את U, נקבל דלטה כפול אלפא 1 V1 ועוד אלפא K VK. גם הפעם מותר לפתוח סוגריים לפי תכונות של מרחב וקטורי, ואנחנו נקבל דלטה אלפא 1 V1 ועוד דלטה אלפא K VK, וגם זה שייך לספן. למה? קיבלנו סקלרים חדשים. דלטה אלפא 1 זה הסקלר החדש של V1, ודלטה אלפא K זה הסקלר החדש של VK. קיבלנו צירוף ליניארי חדש, ולכן יש לנו גם סגירות לכפל בסקלר. סיימנו להוכיח את 1. נעבור להוכחת 2. צריך להראות ש-S מוכלת בספן S. אנחנו כבר ראינו דוגמה לזה. עכשיו נכתוב את זה בצורה כללית. מאחר ו-S זה V1, V2 עד VK, להוכיח ש-S מוכלת בספן פירושו, להראות ש-V1, V2 עד VK שייכים לספן. שימו לב, S מוכלת בספן, V1 עד VK שייכים לספן, כי אלה וקטורים בודדים. טוב, אז הנה, למה V1 שייך לספן? כי הוא צירוף ליניארי של V1 עד VK. איך? פעם אחת V1, 0 V2 ועוד 0 VK. גם V2 הוא צירוף ליניארי. פשוט ניקח 0 V1, פעם אחת V2 וכל השאר 0, ושוב קיבלנו ש-V2 שייך לספן. וככה אנחנו ממשיכים, והנה את VK גם נכתוב כצירוף ליניארי של V1 עד VK. 0 V1 ועוד 0 V2, 0 ועוד 0 VK מינוס 1, ופעם אחת את VK. כל אלה הם צירופים ליניאריים של V1 עד VK, ולכן בוודאות גם S יושבת בתוך הספן. והדבר האחרון, אם W תת מרחב של V המכיל את S, אז W מכיל את הספן. בואו נראה שזה אכן נכון. W תת מרחב של V,
אנחנו יודעים ש-S מוכלת, במילים אחרות V1, V2 עד VK שייכים ל-W, אבל רגע, אם W תת מרחב הוא סגור לחיבור ולכפל בסקלר. במילים אחרות זה אומר שלא משנה איזה סקלרים אני אבחר, אלפא 1 V1 ועוד אלפא 2 V2 ועוד אלפא K VK שזה כפל בסקלר וחיבור חייבים להיות ב-W, כי הוא סגור לחיבור ולכפל בסקלר. אבל רגע, זה בדיוק הוקטורים שנמצאים בספן S, ככה הגדרנו את ספן S, כל הצירופים הליניאריים, ולכן אם S בפנים, גם הצירופים הליניאריים חייבים להיות בפנים. וסיימנו את ההוכחה. בואו נראה רגע סיכום ומסקנות של שלושת התכונות שהרגע ראינו והוכחנו. הוכחנו שספן S הוא תת מרחב של V, ולכן אנחנו נקרא לו המרחב הנפרס על ידי S. ושוב תחשבו, נפרס נוצר. ספן S הוא המרחב הנפרס, המרחב הנוצר על ידי S. S יוצרת מרחב. איך קוראים לו? המרחב הנוצר על ידי S, הנפרס. אנחנו משתמשים במילה נפרס במקום נוצר. ראינו ש-S מוכלת בספן S. מסקנה, S היא תת קבוצה של ספן S, אבל זכרו, היא תת קבוצה, היא לא תת מרחב. היא יושבת שם כקבוצה ולא כמרחב. והוכחנו שאם W תת מרחב ש-S מוכלת בו, אוטומטית, מיידית, ספן S גם מוכל ב-W. מה אנחנו לומדים מזה? שאם אנחנו רוצים, קודם כל מתקיימת ההכלה הזו, S מוכל בספן S שמוכל ב-W. שימו לב, פה יש הכלה ממש כי זה מרחב וזו קבוצה. כאן יש הכלה עם אופציה לשוויון, כי אולי המרחב הזה גם שווה למרחב הזה. עכשיו תראו מה זה אומר. אם אנחנו רוצים להוכיח שהספן S מוכל ב-W, למעשה לא צריך להראות את הספן, מספיק להוכיח ש-S נמצאת בפנים. כי אם S בפנים, אנחנו כבר הוכחנו שספן S אוטומטית יהיה גם בפנים. ולהראות ש-S, קבוצה סופית, מוכלת במרחב, הרבה יותר פשוט מלהראות שמרחב שלם מוכל שם. בואו נראה לזה דוגמה. ניקח את V להיות R4, והנה שני תתי מרחבים של R4. עד עכשיו, תת מרחב, שמנו איזשהו תנאי וקיווינו שזה עובד. הפעם אנחנו נגדיר תתי מרחבים בדרך שבוודאות עובדת. שימו לב. U יהיה הספן של איזושהי קבוצה, ואנחנו כבר הוכחנו. ספן של קבוצה, תמיד תת מרחב. איזה קבוצה בחרנו הפעם? 1, 1, 1, 1 זה הוקטור הראשון, 0, 1, מינוס 1, 3 זה הוקטור השני, 0, 0, 1, 1 זה הוקטור השלישי. ובואו ניקח עוד מרחב, גם אותו נגדיר עם ספן, ככה מובטח לנו שזה תת מרחב ולא צריך לבדוק. W שווה לספן של S2. מי זאת S2? הנה כתוב לי 1, 1, מינוס 1, מינוס 1, 0, 1, 0, 4. אלה שני תתי מרחבים, בוודאות לא צריך לבדוק. למה? כי זה עתה הוכחנו שהם תמיד תתי מרחבים. מה כן אנחנו רוצים להראות? אנחנו רוצים להוכיח ש-W מוכל ב-U. כלומר, W מוכל ב-U פירושו להראות שכל צירוף ליניארי שאפשר לכתוב עם שני הוקטורים האלה, אפשר גם לכתוב עם שלושת הוקטורים האלה. וואו, זה נראה מסובך להראות שאלפא זה ועוד בטא זה יהיה שווה לאיזשהו גמא זה ועוד דלתא זה ועוד אפסילון זה. נראה מסובך. אבל מסקנה 3 אמרה לנו, רגע, שנייה, לא צריך להיסחף. לפי מסקנה 3, מספיק להראות שרק הקבוצה S2, כלומר רק 1, 1, מינוס 1, מינוס 1, הוא צירוף ליניארי, 0, 1, 0, 4 הוא צירוף ליניארי, זה יבטיח לי ש-S2 מוכלת ב-U, אוטומטית אני אקבל שהספן מוכל, אבל הספן זה W, וזה יסגור לנו את ההוכחה. אז הנה, 1, 1, מינוס 1, מינוס 1, זה פשוט 1, 1, 1, פחות פעמיים 0, 0, 1, 1. כלומר, הוקטור הראשון ב-S2
הוא צירוף ליניארי של הוקטורים ב-S1, ולכן 1, 1, מינוס 1, מינוס 1, שייך ל-U. עכשיו נראה שגם 0, 1, 0, 4 שייך ל-U. למה? כי גם הוא צירוף ליניארי של הוקטורים ב-S1. אפשר פשוט לקחת את הראשון ועוד, השני ועוד השלישי, והנה קיבלנו את 0, 1, 0, 4. ולכן גם הוקטור השני של S2 שייך ל-U. רגע, אז קיבלתי ש-S, שני הוקטורים האלה שייכים ל-U, כלומר S2 שייכת ל-U, ולכן אוטומטית הספן שלהם, כלומר W, מוכל ב-U. הראיתי 2 והרווחתי אוטומטית את כל שאר אינסוף הוקטורים. שאלה יפה. האם ייתכן ש-S שווה לספן של S? תזכרו, S זה קבוצה והספן של S זה מרחב. האם יכול להיות שהם שווים ביניהם? עושה רושם שלא, אבל מסתבר שכן. למשל, קחו את S להיות רק את הקבוצה שמכילה את וקטור האפס. לא משנה באיזה מרחב. מה יהיה הספן של S? כל הצירופים הליניאריים שאפשר לקבל עם 0, כלומר כל הוקטורים מהצורה אלפא כפול 0, כשאלפא שייך ל-F. אבל אלפא כפול 0 זה 0, אז למעשה הספן של 0 זה 0, הספן של 0 זה מרחב ה-0, והנה קיבלתי מקרה שבו S שווה לספן של S. כן. זהו חברים, סיימנו. בשיעורים הקרובים נראה הרבה מאוד תרגילים ודוגמאות של מרחב נפרס, מציאת מרחב נפרס, מציאת קבוצה פורסת, כדי להפנים טוב טוב את המושגים הבסיסיים האלה שקשורים למרחבים וקטוריים. תודה רבה לכם.